תעצור רגע, תעצור. מה קורה? תגיד, ראית אותי בפוריו כמה פעמים? יצא לך לראות? בדיוק, סקילרית ישראלית. רגע, בן כמה אתה? אוקיי, מתאים לי הגיל. תגיד, היית יוצא איתי? היית יוצא? תסתכל עליי רגע. להתקרב? לא, זה חדשקון שיצא לי. אבל אתה יודע, זה יעבור עם משחות וכדומה. בקיצור, אנחנו קובעים לסרט? אוקיי. תקשיב, אני פשוט, מה זה מתרגשת לדבר איתך? אני אף פעם לא הייתי במערכת יחסים. יש לי משהו להגיד לך, תקרב.